לקט! של כל הפרקים הקודמים שהיו בפרקים הקודמים. דשא, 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 דשא. לא נוח, לא נוח, לא נוח. כולם בשקט עושים מדיטציה. מה? איפה אני? מה הייתי צריכה להרכיז? נזכרתי. מי רוצה בורקס? מאפה, תפוח אדמה. מדיטציה, מדיטציה, כולם מדיטציה. תמוז, תמוז, ראית את תום? מה זה, מה קורה פה? אני פמיניסטית ואני ממש גאה בזה. איזה ציפורת טעימה, בטעם של ימנים מניאק. מק. אמרה. אני מחפשת פה ימנים. תום, בואי נלך למצעד הגאווה, לאכול קצת ימנים ולראות קצת ערבים. שכחתי, אני בברלין עם עטליה, שוב. את מי אתה אוהב, תום? זה אבא גדול. שלום, בוא אני אגיד לך. פח התעצתם באף כמה לטעים. ראיתם? התעצתי באף. אני מחטט באף, כן, אני מומחה בחוויה שלי. חטטתי, אל תקנא בי, אני מחטט באף כל היום. שלום חברה, איש שלי חברה, חטטתי באף בשבילך. אני עכשיו תחנת רוח, את רוצה תחנת רוח איתי? בואי נהיה בתחנת רוח. תחנת רוח, שתינו ביחד, אנחנו תחנת רוח כולם, תראו אותנו. היי, אנחנו תחנת רוח. אתה גם תחנת רוח? כולנו תחנת רוח ביחד. איזה כיף לנו. לא כיף באמת, עבדתי עליהם. יא מניאק, אני מניאק, יא חרא, וואלה כבר. יש לי צמות של כושית ואני אוהבת לשיר, ויש לי צמות של כושית ואני רוקדת כמו גברת פה על הממה. זאת לא רוני, זאת להב פה מולי במיטה. לה אבל אני תמיד אני עם רסטות של כושית. יו drop the bed boom. מישהו חושב שאני נראה כמו מאיה קטנה? אני חושבת אני נראית כמו מאיה קטנה, אבל בעצם אני נראית כמו אגרוק. אני לא מבינה, מה כל כך תקוע לי בשיניים? מה הקטע? אין מצב שכל כך הרבה דברים תקועים לי שם. לא. אולי באוזן? לא. בשיניים עוד פעם. אל תזהרו לכם אתם, צוות חטא אימפריה. שיניים. מורי שלי! אין מצב. די, אין לי כוח אליו. אין מצב. אין לי, די, האף הזה, הוא מציק לי, די. זין עליך, יא מק. הולכת ברוח, שרה לי שיר, לה, אני פנגווין. אני חייבת לאכול משהו. יש לי קקי. שרון, אני פנגווין. לי יש קקי, נויה. אני אונס אותם? עצרתי לאנוס? מה קורה פה? מה קורה פה? ניתאי גנב לי עוד פעם את הפנגווין! פנגווין של ניתאי, הנה הוא שמצביע עליו! שרון, הפאה עפה לי, הפאה, איזה פאה גדולה יש לי! מה קורה פה? מצחק הפסע. אני מחטט באף. אני לא מבינה מה קורה. את הפאה שלי. מה זה מצלמה? מה אני עושה פה? איפה תום? קוקו, הנה תום. ניתאי, עזוב את החמוסים. החמוסים ליטא יש! חמוסים! עוד גורם! יש! חמוסים!
حمصين ياش حمصين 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 قوري مش الحمصين اي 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 حمصين قوري اي حمصين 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 اه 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 على حلس حمصين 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 بقرين حمصين بلي حلاب بلي حلاب مرت الخط انا فينو ما استمتع حلقة تتحلاب تتحلاب لا ربي لا ماني عليه لقيت لي حلفين واو بلي حلال ما استوعب ما طرتي ها أنا كم لقيت في حياتي عينا لما يما عليه ما يمشي لبيتنا يمن عارفين يارو مسبراي ما منتساح منا شناي حد شتاين شالوش بنقعدوا الحنين נחמד, נחמד, היה ממש נחמד, היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד, 100 שנה דבר לא